בנו של חכם זקן אחד לא רצה לצאת מהבית. הוא חשב שהוא מכוער, הוא פחד שכולם יצחקו עליו. אמר החכם הזקן לבנו, לעולם אל תהיה מושפע ממה שאנשים אומרים. בוא איתי מחר לשוק ואני אוכיח לך שאני צודק. למחרת השכם בבוקר קמו האב והבן ויצאו לדרך. החכם הזקן רכב על גב האתון ובנו צעד לצידו. מיד כשהגיעו אל כיכר השוק החלו האנשים שם להתלחש. תראו את האיש הזה, אמרו זה לזה, אין בליבו רחמים, הוא נח לו על גב האתון ומניח לבנו המסכן ללכת ברגל. אמר החכם לבנו, שמעת מה שאמרו? זכור זאת היטב, ומחר נחזור שוב אל השוק. למחרת הגיעו החכם ובנו אל כיכר השוק, אבל הפעם ישב הבן על גב האתון והזקן צעד לצידו. תראו את הילד, חוצפן שכמותו, אמרו הפעם כל האנשים בשוק. הוא יושב לו בשקט ובשלווה על גב הבהמה, בעוד אביו הזקן והמסכן נאלץ לגרור את רגליו בתוך האבק. כמה עצוב. שמעת מה שהם אמרו? אמר האב לבנו, זכור זאת היטב, ומחר נשוב אל השוק. ביום השלישי יצאו האב והבן מביתם אל השוק. הפעם הלכו שניהם על רגליהם והובילו בעקבותיהם את האתון. תראו את המטומטמים האלה, לעגו להם מיד כל מי שהיו בשוק. הם הולכים ברגל כאילו שאינם יודעים שחמורים נועדו לרכיבה. שמעת אותם, נכון? אמר החכם לבנו, זכור כל מילה, ומחר נשוב אל השוק. למחרת, ביום הרביעי, רכבו שניהם, האב ובנו על גב האתון. בכניסה לכיכר לא יכלו האנשים לעצור את זעמם. בושה וחרפה, תראו את שניהם, אין בהם טיפת רחמים על הבהמה האומללה שלהם, אנשים רעים. ביום החמישי הגיעו האב ובנו אל השוק נושאים את האתון על גבם. טיפשים, התפוצצו הסוחרים בשוק מרוב צחוק. תראו אותם, סוחבים את האתון על גבם במקום לרכוב עליה. אז פנה החכם לבנו ואמר לו, אתה רואה בני, הנה הוכחה שכל מה שתעשה בחיים תמיד יימצאו אנשים שידברו נגדך. לכן לעולם אל תחשוש מפני דעותיהם של אנשים אחרים, אלא עשה את הטוב ואת הישר בעיניך. גם אתם מתוקים, כמעט תמיד חשוב לנו מה אומרים אנשים אחרים עלינו, והרבה פעמים אנחנו פוחדים שאולי הם חושבים עלינו דברים רעים. לפעמים בגלל הפחד הזה אנחנו מוותרים על דברים שאנחנו רוצים לעשות. למשל, אנחנו חושבים מה יאמרו עליי אם אתחיל לשיר. צריך לזכור שתמיד יהיה מישהו שיחשוב עלינו דברים שונים ממה שהיינו רוצים שיחשבו עלינו, אולי אפילו דברים רעים. לכן אסור לנו לוותר על הרצונות שלנו, וכדאי לנו להתעקש ולהיות בדיוק מי שאנחנו, כי אם לא נהיה בדיוק אנחנו, מי בעצם נהיה?